מוכרים קאטי גיים ואום בשירות אנחנו יכולים לעשות טרייד ענק. אני מביא לוסקו מייצר 60 מיליון, לוסקו מייצר אינגיאנג 142 מיליון, 6-7 לבה 135 מיליון, דקיסדיה קוקודיה גלקסי 42 מיליון, והוא מביא לנו לג'ולי גרנדה 300 מיליון. אז אני פותח לך את הבית שלי. בוא נראה, יש פה 4 חיות, תיקח 3 ואת הרביעי ניקח ביחד. אני בינתיים מחכה בבית שלך, הכל טוב, אני לא הסכמת. 9 חברים. תתחיל לקחת. השארתי. 9 חברים. השארתי. תתחיל לקחת, אני מחכה. אוקיי, לקח ראשון. אני קופץ, הכל טוב. בינתיים שהוא לוקח, מזכירכם להירשם לערוץ ולתת לייק, כי אני עוד רגע מגיע לאשכרה 4,000 סאבים. אז כן חברים, let's go. אתה לוקח את השלישי? אוקיי, זה השלישי. רגע, ביחד, אוקיי. קופץ? מה? אוקיי. 3, 4, תרים. ובום, תירשמו לערוץ.